מצווה בדין להרוג בחנק המחויב. יש אחד מהדברים שחזל אומרים, זה לא כך פשוט. להרוג בן אדם זה דבר מאוד לא, לא, לא פשוט. חזל אומרים, אפילו אם היה איזה ויכוח, אם היינו בדיד לא היה נהרג אדם מעולם, היו מרביטים על העדים. זה לא פשוט. כי מצד אחד, אמר להם, אתם מרבים את הנזקים בעולם. אם אין משפט, הרי אנחנו רואים שהתורה נותנת עונש לבני נוער, בעיקר מוות. למה? כי כדי לשמור על החברה צריך אימה. אם עלי מורה של מלכות, איש את רעהו חיים בלעו. עונש מוות היה עונש המרתיע. זה מרתיע, ולכן חשוב להשתמש איתו במקום שצריך. אמנם אמרנו כבר בקשר לדיני ממונות, גם בדיני נפשות אותו דבר. התורה היא מחנכת. מכיוון שעם ישראל מחונך, אז פחות צריך לתת את האנשים המרתיעים. אומות העולם אין להם את הספר התורה שמחנך אותם, אז לכן צריך שם את האנשים החמורים יותר, את המרתיעים. וגם לעם ישראל יש את זה, יש בדין של מלכות. יש דין של תורה ויש דין של מלכות. דין של מלכות זה מותר למלך, ולא רק הוא מותר אלא חובה למלך להתערב לדון אנשים בעונש חמור. כשהחברה מתפוררת וצריך להטיל אימה, צריך ליצור מסגרת שנוקשה, אז משתמשים גם במוות. אבל ככה חזר אמורים, כל סנדרין שורגת אחת לשבע שנים, זה נקרא קטלנית. בכל זאת יש מצווה, מצווה להמית ההורים על, על קצת מצוות תצא שבתורה בחנק, שנאמר, מכה איש במת, מות יומת. זו של מכה איש, אחת מהם שמיתתו בחנק, שכתוב בו מות יומת, בפירוש אמרו זכרונה וברכה, כל מיתה אמורה סתם אינה אלא בחנק. למדנו לחייבי מיתות שאינם בתשלומים, שנאמר, אין כסף. מכה איש באמת מת ומת, אין תשלום, הוא לא יכול לקנות את עצמו. לתת פיצוי לצדקה או למשהו אחר, לשלם לא ישר. שורש משפט הזו נגלה לכל, כי מלר במשפט ימיד ארץ, מה שדיברנו שצריך גם כן הרתעה. שלולי עירת המשפט יהרגו בני אדם זה את זה, על כן סימן הקל ברוך הוא להמית הרוצח, ובחוכמתו ברוך הוא ראה שראוי לאנוש אותו במיתת חנק. הדבר נאות גם לדעתנו אנו, כי כאשר עשה כן יעשה לו. הרוצח כוונתו להמית הנרצח במהרה, כי מפרטו אליו ימהר מיתתו בכל כוחו. כמו כן הקל התורה במיתתו למיתו בחנק שמיתה ממהרת ולא בסופה וסגילה שבשעריו. אולם במשפטי הזמה שנדונו הערבויים בעבירה הנמשכת על התא קצת, אז אם המשפטי הזימה שנהנו העברים, תעבור לפעמים בשריפה, פעמים סקילה. זאת אומרת ככה, פה ברצח, אבל לכאורה, מצד שני זה גם הברירה הכי חמורה, לפגוע בחיי האדם. אז הוא רוצה לומר, כיוון שהוא עשה את זה במהירות, לכן על קהילת תורה, כך הוא מנסה להסביר מדוע התורה נתנה לו. אבל פה יש בעיה גדולה מאוד. יש פה... פה כתוב שזה על הרוצח בחנק. אבל זה כתוב שרוצח ביתתו בסייף. כתב ידו שבהם בהרג. ויש כאן טעות דפוס. כאן מדברים, יש פה בעיה גדולה עם הנושא הזה כאן. פה כתוב שזה נאמר על הרציחה, והוא מנסה להסביר גם את הטעם של רציחה בחנק, אבל זה לא נכון. האמת היא כי הרוצח מיתתו בסייף, הוא רק מכה אביו אמו מיתתו בחנק. שכרגע שיצא מפה השליט, כתב ומחבר זאת על זה, וגם חופל הדק.
אבל אומר, כבר העיר המשנה למלך, העיר על השגה הזו שרבינו בעצמו כתב, שהרוצח מיתתו בסייף, לא, אז אני צריך להגיד שזה טעות המעתיקה הייתה כאן. אבל בכל זאת, הטעם שנותן כאן זה לא הולך. פה יש בלבול גדול. כי הוא נותן טעם, הוא אומר, כי חן זה אולי הכל טעות של המתיק במקום הרג, זה גם כן להרוג אותו במהירות. הרג. אבל עם ההמשך זה לא הולך. צריכים להגיד שזה חלק, זה קטעת כאן טעות חמורה מאוד. הנה המצווה, כי זה הכל נאמר באמת על חנק, אבל חנק זה נאמר על מכה אביו ואמו, ולא על רוצח. הנה המצווה, כגון מה שאמרו זיכרונם לברכה, שמשקים את המחויב בזבל הדר, כובתיו כוחים של דר קשה על צווארו, זה מושך את צווארו, זה מושך את צווארו, שנפשו יצאת. חונקים אותו, לא תולים אותו, אלא למעשה חונקים אותו. מצווה זו נהגת אלא בארץ, וגם לא מדויק. הכוונה, גם, פה גם כן משיגים עליו, זה לא נכון בארץ, כי ברגע שיש סנהדרין בארץ, אז זה בכל מקום שהכל הדין דין נפשות. שאין דנים דין נפשות אלא בארץ, ומי שיודע לעשות דין ואינו עושה ביטל ועושה זה אשר גדול, שימלא מורת הדין, איש את רעהו וחיים בלעו. הרמב״ם לא מנע מצווה בחשבונו את ארבע מיתות של בית דין, אלא הוא מנע אותה כמצ... הוא מנע אותם... פסוק, הוא לומד שיש מצווה כללית, מיד תורה מקרבך, שצוותה תורה דרך כלל שבהר כל עשרה בינינו, ובו נכללו כל הדינים, כשקורא את הכתוב, אחרי כן חילוק המשפטים לפי האנשים, אין זה נשאר למצווה שאינו קים בעיר העניין. והחכם יבוא עושה שזו. המצווה הזאת אנחנו לא נעריך בה, כיוון שכאן אנחנו הזכרנו את ה... יש כאן טעות דפוס, ומבלבל אותנו. זאת אומרת, דיברנו רק עקרונית. עונש חייב לבוא לעולם, כיוון ש... כמו שאמרנו, והוא בחינוך גולר גם כן באותה שיטה, שורשי המצווה, שאם אין דין בארץ, אז בני אדם הכל הפקר. יצר האדם הוא חייב לריסון. ריסון, אם אין ריסון פנימי, חייב לעבור ריסון חיצוני. וריסון החיצוני נעשה על ידי משפט בתי הדין. עכשיו מצווה דיני כנסות. הוא כותב את זה מצוות דיני כנסות. שנצטווינו בדין חובל בחברו לעונשו. קורא לזה דין כנסות, בפשטות זה לא רק דין כנסות, זה לא דין פיצוי. אם ככה אנחנו נצטרך להתעמק פה בנושא הזה, זה כבר נשאיר שהם יעזור לנו. דין נדר ממחר, זה נכון. יש פה שתי נקודה. למי הכסף, מטרת הכסף, למי? האם מטרת הכסף לפייס את הנרבל, לתקן את הקלקול של הנרבל, או להעניש את החובל? בגלל שאני אסביר מה השאלה שלנו. השאלה שלנו כך היות, ובאדם מועד לעולם, בין שאולי גם זה לא סתירה. אדם מועד לעולם, פשטות הוא הכוונה שהוא חייב לפצות את השני, יותר מה שלכנס אותו, הוא היה שוגג, כמעט שוגג קרוב לאונס, גם כן חייב. אלא שאונס, זאת אומרת, אונס גם הוא פטור. תוספות בבקמה מסביר באיזה גבולות אדם חייב, בין שוגג בין מזיד שחייב. אבל אם אני אומר שזה עונש על המזיק, על העונש, אז צריכים להגיד שאדם צריך להיזהר, כמו שתוספות אומר שאדם צריך להיזהר יותר שלא יזיק מה שהיו לא יוזק. אז אפשר לומר שזה בכל זאת זה עדיין כנס. יש כאן שני צדדים, יש לומר שזה פיצוי לניזק, ויש מקום לומר שזה עונש למזיק. הוא קורא לזה דיני כנסות, אז הוא לומד שזה דין למזיק.
מצווינו בדין חול חובל בחברו לעונשו, כמו שכתוב בתורה פרשת וכי יראו לאנשים, זה נקרא דיני קנסות. פסוק אחד כולל במשפטי הקנסות כולם, והיא שכתוב כאשר עשה, כן יעשה לו. לומר, מה הכוונה? ירצה לומר, שילקה ממונו מה שיצר היו וירדה מה שצייר את חברו. הוא לומד שזה עונש למזיק, כדי ש... פשוט הוא לא מזכיר בעיקר את הפיוס, אלא בעיקר את העונש למזיק. כמו שבא קבלה בו, אפילו עיקר אלא שבישו בלבד, יצערו בדין וממנו, עוד פעם מדגיש, לא שיפסו את הנזק בכסף, אלא יצערו את המזיק וממנו שישלם למתבייש כפשר, ואלה הדנים נקרים דיני קנסות, כגון נזקי אדם באדם, שור ושור, ומה בשור ושור, אז צריך לתשלום הוא כנראה בגלל שהוא לא שמר, אז זה הכוח המזיק של האדם, למה לא שמרת את השור כראוי. ובימה באדם, אדם במה, ואין דנים אותו אלא בדיני סמוכים. ארץ ישראל, דיני קנסות באמת לא דנים אלא בסמוכים. במה שאנחנו היום יכולים לדון כל מיני דברים, זה רק אנחנו רואים משלוחותם של הקדמנים אנחנו, של בתי הדין וסמוכים, ומתי אנחנו שלוחים שלהם, רק בדברים שכיחים. שורש המצווה הזו בכלל מה שבא בתורה בעניין הדין, אני צריך להגע אחר טעמו של דבר, כי דבר מושכל הוא, שאם אין משפט, ישבו בני אדם, ולעמדו יחד לעולם, ואי אפשר לעולם למשפט, כמו שכתוב, השלושה דברים על העומד, על המחד והמשפט. קיים, זאת אומרת, על המשפט. דיני המצווה, כגון החובל וחובל ראש חיה, בחמישה דברים הידועים, כיצד מחשבים אותו, דין הבושת, שהכל לפי הבייש ומבייש, דין ישן שיהיה בייש או שמישהו, אם מת מתוך בשלומה, דין הרגל עכשיו, ויש יותר חרש וקטן, ויש גר, עבד, ויש דברים, חילוק שבין תלמיד חכם, ושאר בני אדם, מה דיניהם, דין לבית בחבר ברגלו, שתקע בכפו, סתרו על פנו, שר המזנו, תנא שער שערו, הקק והגיע לרוק, יתר פרטיו ברים בבקם, פרק החובר, שם מתברר שיש חילוק בני כנסות, במיתא דשכיחא ואית בחסרון כיס, שבזה אנחנו עושים שליחות הקדמונים, אפילו שאין לנו יום סמוכים, למילתא דלא שכיחא, אף אגב דאית בחסרון כיס, אינמי, שכיחא ולד בחסרון כיס, ובאני לעבדי שורתי, כתב הבלפיס, זכרונו לברכה, מנהג שתי ישיבות, תודה, מנהג שתי ישיבות, שאף על פי שאין גובים קנס, מנדים לו עד שיפייס לבעל דינו, ושיינתן איזה סכום פיוס, מה שאנחנו לבדין נראה שזה מספיק, מתירים לו את הנידו מיד. אף איזה מאוד, זאת אומרת, בדין, המנהג השתי ישיבות תקנו תקנה כדי כנראה או לרסן את המזיקים או לפייס את הנזקים. ונהג למצוא הזו שאנחנו חייבים לדון ולענוש החובל בסחרים, כי הדין הוא לסחרים, כי להם ניתן לעשות דין. לא בנקבות שאין דנות, אבל הם בכלל בכל מקום בכלל דיני תשלומים, בין שבישו ובין שהתבישו, וכן שם מתבאר את השלומי לזה גישה נסוע איך נחלקים. כן, עכשיו כך, הצטבנו להרוג, נלמד כבר את המצווה הזאת של הריגה בדין, זה כבר, אולי נראה את זה כבר, נעזור בזה עכשיו. זה לכאורה שייך למה שדיברנו קודם על, על, על החנק והרגע, זאת אותם הדברים, אנחנו אבל נשאיר, אולי נראה לנו תוספת דברים, נראה לנו, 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 נראה ל